מה נביא לך? זה הכרטיס שלך? מה אתם עושים על המיטה בחיים שלי? אנחנו חכמים. קורא לי, בוא נלך לראות, יש פעילויות לילדים, אתה רוצה? במקום שלנו? כן? אז לאט לאט, שבאקי יעזור לך לרדת, אוקיי? קורא לי, רוצה לרדת כמו סופרמן? או בסולם? בסולם. אז תחכה שבאקי יעזור לך. אתה לא אומר פחדן, אתה אומר? תקפוץ. אני תנאי בנדיר. לא לדחוף אותו ברק.